אנחנו ממשיכים עם הריקוד אל תדאג. היוצר חיים שריון שר יהורם גאון. שני בני הזוג מתחילים ברגליים תואמות ברגל ימין. אחת לפנים, אחת לאחור. סיבוב של הבת, הבן מלווה אותה, כפיפה לאחור. על קו המעגל, ימינה. אחת ושתיים, כפוף לאחור. לך שתיים, שלוש, בת מבצעת ציר, חצי פנייה ימינה, מסיימים על רגל ימין. נכנסים למרכז המעגל ברגליים שמאליות. אחת לפנים, אחת לאחור, משקל, משקל, צ'ה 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 החוצה. שתי פסיעות, כפוף קדימה, כפוף אחורה, סיבוב של הבת ועוד פעם. אחת לפנים, אחת לאחור, סיבוב, שתיים, כפוף לאחור, סיבוב, שתיים, שלוש, ארבע, לך, שתיים, שלוש וציר. אחת לפנים, אחת לאחור, משקל, משקל, צ'ה צ'ה צ'ה, קדימה, אחורה, סיבוב, שתיים. חלק ב' של הריקוד, שוב ברגליים ימניות, בן במרכז המעגל, הבת בחוץ, פתיחה בימין, סיכול שמאל לאחור, פתח סקה לאחור, פתח סקה לפנים, סיבוב, שתיים, משקל לאחור, לך, שתיים, שלוש, ארבע, רבע פנייה, פנים למרכז המעגל, כפוף, קדימה, אחורה, דרוך נקודה, דרוך נקודה, דרוך נקודה, סיבוב, שתיים, שלוש, ארבע, משנים את אחיזת הידיים. החוצה ברגל ימין, דרוך שייף, צ'ה צ'ה צ'ה, דרוך שייף, צ'ה צ'ה צ'ה, פנים אל פנים, אותם צעדים בדיוק מבצעים בת למרכז המעגל, הבן החוצה, ואחת לאחור, אחת לפנים, סיבוב, שתיים, שלוש, ארבע, לך, שתיים, שלוש, ארבע, משנים כיוון הפעם, הבת במרכז, כתפיים ימניות למרכז, כפוף, קדימה, אחורה, דרוך נקודה, דרוך, שתיים, שלוש, ארבע, פני, שתיים, שלוש, ארבע, דרוך שייף, צ'ה, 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 דרוך שייף, צ'ה, צ'ה, צ'ה. פנים אל פנים, אחיזת ידיים שמאליות, שתי צעדות תימניות, הראשונה עם עלייה, תימנית שתיים עלה, תימנית הבת פונה, סיבוב שתיים, שלוש, ארבע, מהתחלה, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, עם המוזיקה בבקשה. אם תהיה עצוב, אביא נרות הביתה. אם תהיה צמא, אתן לך בקבוק. אמשוך אותך למעלה, אם תרגיש למטה. אם תהיה בודד, אתן לך חיבוק. אל תהום רבה, יהיה גם כביש גם דשר. ובימים של עצב, דגל על הגב. לא תרצה בצורת, אז ירד רק גשם. כל השנה ירד, רק שלא תדאג. רק אל תדאג, יהיה בסדר, יהיה בסדר, רק אל תדאג. תרגיש חופשי, הכל בטוח. תרגיש נמוך מעשר, אז בוא תחלום איתי על שבילי זהב. את הירח כף כמו קערה של כסף, ונמלא בעת כוכבי סביב החלל. אם יחסר לך, נמשיר עצוב בלילה. אני אביא את ההק, לא הצועני, השיר יישא אותך עד כזה עולם והלאה. אתה תהיה הקשת המיתרי לעדים. אז אל תדאג, יהיה בסדר, יהיה בסדר, רק אל תדאג. תרגיש חופשי, הכל בטוח. יהיה חיון חד, רק אל תדאג, רק אל תדאג,
יפה.